מעניין? מרתק. כן, והעניין הוא? והעניין הוא כי יש מחויב ויש אפשרי. רק תשימו לב, אני רק רוצה להגיד משהו, לפעמים דברים נראים מורכבים, הפירוש שלהם, מי שלא מבין, כמובן שנסביר, אבל הפירוש נמצא בשאר הדפים שהוא בספר. כאילו אני בא להגיד, כי כבר התחלנו פה להיכנס לדברים קצת יותר מורכבים, כי אתה כאילו חוקר בעומק, אתה חייב שתראה קצת הקדמות. אז תתבוננו בזה שלפעמים אם רוצים להבין טוב יותר את הטקסט הזה, צריך לקרוא, צריך לקחות דברים נוספים. כן, והעניין הוא... העניין הוא כי יש מחויב ויש אפשרי. יש מחויב ויש אפשרי. אוקיי. וכל דבר שהוא מורכב מכמה וכמה ישויות, קיומו הוא אפשרי. כי הוא יכול להיות מורכב כפי מה שהוא או לא. ולעומת זאת, כאשר קיימת רק ישות אחת ליחידה, שקיומה לא מורכב ושום דבר כלל, היא ורק היא קיומה הוא אותו יותר. כן, פה בעצם הוסבר מה שהוסבר. נו, מי מסביר? מה זה הוסבר? זה הסביר בדיוק מה זה אחדות ומה זה נפרדות. מדהים. בוא תסביר אבל את זה, לפי מה שגדו פה רוצה להסביר. אוקיי. אוקיי. והעניין הוא כי יש מחויב... תסביר? תסביר, אבל לא תסביר לפי הטקסט, כאילו תחזור על הטקסט ותסביר אותו. והעניין הוא כי יש מחויב ויש אפשרי. מה הכוונה? שיש משהו שהוא רק עניין של אופציה, ויש משהו שהוא אפשר, קשה לפרק את זה, שהוא... מחויב אי אפשר להפוך, אפשרי אפשר להפוך אותו. להסביר עוד יותר מה הכוונה מחויב. יש דבר שמוכרח שהוא יהיה ככה, יש דבר שלא מוכרח שהוא יהיה ככה. אפשרי הוא תלמיד בדבר. חכה, חכה, חכה. כל דבר שקיומו, חכה לפני הזה, אנחנו עושים מובנה. יש דברים שמוכרח שהם יהיו ככה. יש דברים שלא מוכרח שהם יהיו ככה. יש דברים שהם מחויב. מוכרח ש... יש דברים שלא מוכרח ש... זה הכל. יש מחויב. יש אפשרי. יש דבר שזה רק אופציונלי, יכול להיות, יכול לא להיות. יש דבר שמחויב, מחויב. אוקיי? וכל דבר, כן, עכשיו... בכל דבר שהוא מורכב, אני מחדד את זה, אני אבדוק את זה. בכל דבר שהוא מורכב מכמה וכמה ישויות, קיומו הוא אפשרי. מה זה אומר? זה אומר שאם... כל דבר שהוא מורכב מכמה ישויות, כל דבר שהמהות שלו היא בעצם הרכבה של כמה דברים נוספים. זאת אומרת שלפחות שתיים. שהוא מורכב יותר מדבר אחד, נכון? שהוא מורכב יותר מדבר אחד, נכון? קיומו הוא אפשרי. הוא יכול להיות כאן, הוא יכול להיות כאן. למה? למה? הוא יכול להיות מורכב כפי מה שהוא, או לא. נכון? לדוגמה, לדוגמה, לדוגמה. ניקח עכשיו לגו חלקים, ונרכיב מהחלקים האלה מטוס. עכשיו המטוס, קיומו הוא אפשרי. למה? כי הוא מורכב המון חתיכות שונות, שהן יכולות או להיות מורכבות בצורת מטוס או לא. שימו לב, החלקים של המטוס, סליחה, החלקים של הלגו הם מחויבים, כי גם אם תפרק או תרכיב את המטוס, עדיין נשאר החלקים של המטוס. כן, אבל המטוס, חכה, אבל המטוס, קיומו הוא אפשרי. זאת אומרת, קיומם של חלקי הפאזל הוא מחויב, אבל קיומו של הפאזל בצורה מסוימת הוא אפשרי, כי אתה יכול או לקחת את החלקים ולהרכיב, או לא. כן, אבל קיומו של הלבנים, אני מתלבט בקיומו של הטוב. חכה, חכה, זה ביחס, זה הכל ביחס לדבר אחר. אוקיי. מה את הבנת? כן, זה אנחנו בשבילך קוראים. סתם, מה הבנת? אני הבנתי שיש דברים, שיש לי דברים שמחורים במציאות, ויש כאלה שפעמים במציאות. נדוגמה, נדוגמה. הספר הזה. לדוגמה. הספר, כן, אוקיי, כן, מטוס. לדוגמה, מטוס שהוא נהיד מורכב ממשהו, הוא אפשרי במציאות. כי החומר שממנו מורכב, הוא יכול להיות גם בצורה אחרת. החלקים, החלקים, הרכיבים, החלקים הרכיבים. הרכיבים. הרכיבים האלה יכולים להיות מורכבים בצורה אחרת, לא דווקא מטוס. נכון. או מטוס אחר. המטוס הוא רק אפשרי. המטוס הזה בצורה הזאת, קיומו הוא אפשרי. נכון. נכון? אבל הרכיבים, קיומה, מחויב. כי גם תפרק את המטוס, עדיין נשארו רכיבים. אלא מה? שכל רכיב, גם הוא עושים רכיבים אחרים. המחויב הוא רכיבים, הוא... אז בסופו של דבר יש מחויב אחד. ולעומת זאת, כאשר קיימת רק ישות אחת ויחידה שקיומה לא מורכב משום דבר כלל, היא ורק היא קיומה, הוא מחויב באמת. כל דבר שאתה, שאם אתה שואל מהו, אתה יכול לחלק אותו לשתיים.
אז קיומו הוא לא מחויב. הוא יכול או להיות קיים, או לא להיות קיים. כן, אבל גם הלא מחויב... עד שתגיע לדבר, שהוא לא מורכב משום דבר, ואז קיומו הוא מחויב. אבל המחויב, הוא לא מחויב. כי יש לו הפך. נכון. נכון, זה אומר שהוא חלק ממשהו אחר. אז נכון, ויש על זה פרקים אחרים בספר שמסבירים למה גם המחויב הוא אפשרי. אוקיי, אז בהתחלה השלב ראשון הוא להגיע לזה, ואז אחרי זה רואים את זה. הכל תבין, לא, לא, לא. אנחנו יכולים להגיד שהמחויב שפה, הכוונה היא האין מוגדר המוחלט. היש והאין. אוקיי. יפה. אבל כרגע אנחנו לא מתעסקים בזה. אתה הבנת מה אני אומר? אין בעיה, אפשרי פירושו אין או יש, ומחויב פירושו אין ויש כאחד. זה מבחינתי המחויב. בסדר, בסדר, בסדר. ביום אחד אתה תבין שגם זה לא מחויב. אני רק אם זה לא מחויב. יפה, יפה. אבל בעיקרון, אז זה כבר לא משנה. אז בעיקרון, הבנתם? יש דבר שמוכרח שהוא יהיה קיים. נגיד, החדר הזה מוכרח שיהיה קיים, אבל הצורה שבה מסדרים את הדברים בחדר היא אפשרית, וזה תמיד פרופורציונלי. כי אתה יכול להגיד, החדר הזה, הסידור שלו הוא אפשרי, הקיום שלו הוא מחויב. אתה יכול להגיד, לא, אבל גם החדר הזה, קיומו הוא אפשרי ביחס לדירה שזה מחויב, ביחס לבניין, ביחס לארץ, ביחס למציאות. מה קיומו מחויב? רק המציאות. ללא שום דבר. יש חדר? כן, הנה חדר. אבל אם תוציא את כל הדבר, החדר לא אומר הרבה דברים. נכון. אז אם תוציא אותם, אז כבר לא יישאר כלום. נכון, אבל כרגע זה קיים. נכון, אבל כרגע זה קיים. גם בסופו של דבר יש מחויב מציאות, או שגם המחויב מציאות הוא בסופו של דבר אפשרי? בסופו של דבר אין הבדל במחויב לאפשרי. בית איזה אופי. שים לב ללוגיקה, את מנסה להגדיר, אבל את מגדירה שיש הבדל במחויב לאפשרי, אז את שואלת, אז יש מחויב או אין מחויב, אז מה אני עושה אומר לך? לא, אין הבדל במחויב לאפשרי, אז אין שאלה אם יש מחויב אפשרי, הבנת? ראית את המבנה, את מצמצמת, את אומרת, לא, יש הבדל במחויב לאפשרי, אז בסוף יש מחויב או לא? אני מפרק את השאלה, אני אומר, רגע, למה יש? רק כי מניחה שיש הבדל במחויב לאפשרי, אני אומר לך, אין הבדל, אז אם אין הבדל, אז אין שאלה. הבנת? אבל גם האחד הוא חסר. סתם, סתם, לא, אני לא אומר שאם הבנת, אני אומר אם הבנת את המבנה. לא הבנת התשובה, התשובה לא מצפה שתביני עכשיו, אני אומר את המבנה. זה לא נושא השיחה, יש פה פרקים אחרים שמסבירים על מחויב המציאות, אפשרי המציאות, זה לא עכשיו הנושא. רגע, אבל האחד חסר את הנפרד. למרות שאם לא תביני אותם, לא תביני עד הסוף את הפרק הזה, כן? אבל כרגע...